אני בורם יקרים, מה המצב? אנחנו כאן נציג לכם איך לעשות שדרת צלעות עלה מושלמות. פשוט מאוד, גריל לוהט, שמים אותו כאן על הפלנצ'ה המדהימה הזו. התחלנו עם הצד של השומן, עכשיו נהפוך אותו. רק רוצה להראות לכם איזה יופי. נהפוך אותו על הצד של הבשר, זה עומד מעצמו כמו כתר. ניתן לו צליעה מכל הכיוונים. התחלנו מהצד של השומן, המשכנו על הבטן שלו, ועכשיו על הצד הזה. סיום על הצד של השומן. איזה יופי. לזה אנחנו רוצים. נתנו לצלעות עלה לנוח מעט, 4 דקות בערך, ועכשיו נפרוס אותם. אחר שעשינו את הנתחים האלו בסגנון הטורקי, צלעות עלה, נשים אותם על הפלנצ'ה החמודה שלנו. יצרנו מעין שמש של צלעות עלה. וזהו, הכל מוכן, תוציא אותם. ואלו סוכריות צלעות הטלה שלנו.